mich jetzt auf her. Komm mal bei uns drüben, Schiri. Ja, na. Bona sera, ja. Elif Kirim. Karega nach Mundi mal. Chamot Kirim. Elif mehr Kirim la sot. Challenge. We are going to live in harmony. Yeah, yeah. It's me, man. Если бы у тебя был бит, я бы его убил бы. Пау, пау, ч, пау, пау, пау. Fucking idiot! Idiot! Good game! Ich
ξέρω καμία να έχω τι. Indeed, sir. Yeah, they got to hide. Right. Scrap. Scrap. Fuck you. Indeed, sir. Shakalaka pool, sakraga. Indeed, sir. שתיים ימות. מה שבחרתי את הבית הנכון, בחרתי את הבית הנכון. איזה התחלה טובה הייתה לי? איפה שלומקי? למה לא אמרת לו לבוא? לא יודע, הוא עובד, לא? לא, הוא סתם, זה היה ספונטני, זה לא משהו... מה? תשאל אותו אם הוא... אם הוא רוצה לעלות, אבל זה היה עכשיו ומהר. אתה שלחת עכשיו הודעה? טוב, איפה העיגול? עליי. סבבה. אני תכף, אני מתחרע. בוא נראה מה יהיה. אתה רוצה לעשות משחק חימום? לא, לא, מחכה לך, אני סתם משחק פה מההגדרות. הגדרות, אתה
זה מתלבט לגבי ה-view distance. view distance? של ה... של ה... נו, point of view. POV. לא, לא, ה-view distance. לא, לא, ה-POV 103. למה? אתה עושה 120, אתה משחק על first person. מה, אין 120, 103 זה הכי גבוה, הפוב. לא, טוב, חכה רגע, חכה שנייה. אתה מדבר על הסקרין סקייל 120. לא, רגע, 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 רגע. נתפוס פה עוד נקודה. והפוב לא משפיע על third person. נכון. ולא, על third person לא, first person. רק על first. כן. אתה משחק על סקרין סקייל 120? כן. הלאה. אני אחי, אצלי הכל על אולטרה, לא קניתי מחשב שאני ארחם עליו. טוב, יש פה דלתות פתוחות. או שאני אמות, או שאני אצליח להרוג אותו. נתפוס פה מקום. איזשהו טמבל ויבוא לפה ולא ראה אותי. יש לי רימון? יש פה גם רימון. לעשות מהלך. אם זה יעבוד לי, אני ממש מבסוט. אם זה לא יעבוד, אני בא לשחק איתך. שמתי מלכודת, רק מחכה שהוא יבוא ואז אני זרוק על הבריאה. מה זה האפשרות הזאת pre-loading map? כדאי? איפה זה? זה בגיימפליי, נכון? משהו כזה. כן. גיימפליי, מאפ. אין לי מושג איפה זה. כן, זה בגיימפליי הכי למטה. רגע, אני צריך מדי פעם לחזור לזה. אצלי זה און. אה, באמת? אני צריך לזה לוף, אבל אני לא יכול לשנות את זה. כמו בריפליי ודפקם אני לא יכול לשנות. הנה הוא בא. שקט, שקט, שקט. שיט. הרג אותך? לא. רגע. יכול להיות שירוג אותי עכשיו. הוא זורק גם רימון. שומע אותו. פאק יו! הוא הרג אותי עם האקדח והרגתי אותו עם הרימון שזרקתי. גדול. תראה את זה, כנס ליוטיוב. עכשיו החלטתי... מה, איך ביוטיוב? אתה בסטרים כאילו? עכשיו החלטתי, כן, לעשות את הסטרים ביוטיוב. אני לא אראה את זה עכשיו שזה בלייב. לא, בטח okay. שכן, אתה יכול לרץ אחורה ביוטיוב. וואי, זה היה טוב. בוא, אני אשלח את זה. שמה, זה היה טוב.
הוא זרק עליי שני פלאשים. יש! טוב, יאללה, קיצור, אני פה. תראה את שלומי, מתכונן ללילה לבן, טיפש. קפה ובן. כן. זה מגזים. הוא זה השעות שלו. כן. רדי. רגע, רגע, רגע. איזה רדי, תגיד לי, איזה רדי. אתה רוצה להכנס אותי למדבר? לא נכנס למדבר גם תשלם לי. שלחתי לך, תראה בוואטסאפ. היי גיי. רגע, זה. קיצור, איתי, תראה בזה. זה המשעשע ביותר. מה, אנחנו משחקים על הלוז? כן, איתי, אתה פה? כן. תצא ללובי, איזה פגרים אנחנו. איתי, תצא ללובי. שלומי, אתה בפנים כבר? עכשיו אני נכנס, מה קרה? נו, כנס, מה אתה אומר לנו אם אתה... חסר שאתה עושה את זה. אני רגע נכנסתי לחלל הזה, מה אתה רוצה בדיוק שתהיה להיכנס לסטים? נו, יאללה, כנס כבר, אתה אונליין. יש לך לאגים. מה יש לי? לאגים. ובקושי שומעים אותך, תקרב את המיקרופון. אפשר לשמוע אותי יותר טוב? לא, בוא נעשה גגינג. מה, אתה דפוק? עכשיו אני שומע בסדר. נו, אתה לא נכנס. אני נכנס לחופר, זה מותין. לא תגיד איזה מותין, אתה עוד אין אונליין. ראית? איזה גדול. כן. עמרי שומע שצריך. נו, חיים בן. לא יודע, הוא... לא יודע. אתה רואה אם הוא רוצה לבוא? אתה שלחת הודעה עכשיו? נו... הנה... שרמוטה, ידעתי שעכשיו נכנסת. את חרה. אלכס זה טוען. ילד אפס. אני צריך לטעון דברים אחרים, הצ'יטים והאלה. בסדר, איך תזדיין? אני צריך את הצ'יטים. איי, פעם באת, תעשה טובה פשוט להתחבר לדיסקורד הכי אחרון. בסדר? לא תשגע אותנו. יצאנו במשחק, היינו עושים משחק הרחנה, מחממים קצת איתי. יאללה, תשלח לי זמן, תשלח. לא רוצה לשלוח לך זמן, אתה לא חבר. אני לא חבר, אתה לא חבר. לא, תעשה רדי. ירד קקה. צריכים בהפעה הרגילה? מה קורה, עידן? איך הוא אוהב, איך הוא אוהב. נראה לך, עידן, שאנשים משבחים אותך פה. חברי השבט משבחים אותך, זה שאתה מתמיד ומגיע ללייבים. אחד המתמידים. אני אפילו לא מנהל, ואני רואה את הבן אדם הזה כמעט כל יום. אתה מבין עידן? תראה איזה רמה הגעת, אתה... וואטסאפ! וואטסאפ! וואטסאפ!
עידן, אתה הולך לישון בקרוב או משהו? אתה היום זמין. כי בטח הם יתקפלו עוד מעט ואז אני אשחק איתך פורטנייט אם ברת. Excuse me sir, can I have your coat please? נראה לי, נראה לי עידן, אני עוצר את ה... אני עוצר את הלייב. Excuse me sir, give me your coat. Excuse me. Get this man some drop him. Hey, I ain't gay. Hello, black man. Can I have your coat? אני שומע את ה-open chat, זה מצחיק אותי. Give this man some cock. Man. Do you want some cock? No, I want some cock. You want some cock. No, you said cock. You said cock. I will find you and kill you. Okay. You don't know where I am. אתה לא רואה, אבל אני חושב שאחר כך יהיה טוב. בוא נזרום. כי אני על 60 FPS, וזה בדרך כלל לא... גם אני, גם אני. צריך חלק שיש. עכשיו על 90. עכשיו על 110. איפה אתם רוצים לסחרר? בואו סברני, יאללה, ברמה, יאללה, סברני. אני הולך לבית, הרגיל. מי פה? בוא נראה אם יש פה ישראלים. יש ישראלים? בוא נבדוק. לא, אין ישראלים. בואי נראה, יש לנו 4, 8, 6, זהו, רק אנחנו הולכים לסברני. רק אנחנו שועמים להגיע עד לפה. יש פה, יש AFK אחד וזהו. בדקל לירוץ להרוג אותו. אוח חביבי, נגיד לי, מה אני נראה לך פה? אני מוריד אותו עם... הדבר הראשון שאני אמצא, סבבה? הדבר הראשון ש... אופה, הנה, מצאתי. יש אנשים? יש בשוטינג ריינג' שלוש. שלושה. אמרתי שלוש, לא אמרתי מה. באמת, אתה צריך ל... אמרתי שלוש, לא אמרתי מה, לא ייחסתי לזה... אמרת אנשים. אל תהיה עכשיו... לא אמרתי. אל תנסה את הארץ. לא אמרתי אנשים. כשספרתי לא אמרתי אנשים, אמרתי מקודם אנשים. טוב, חכה רגע, תן לי להוריד שנייה פה הכל ל-very low. Close. איזה באסה. הוא טבע במים, רציתי להוריד אותו עם אקדח. סליחה, אני צריך לטעון את הנשק. כן, זה בדרך כלל מה שצריך לעשות בשביל לראות. לא, לא משנה. בסדר, עכשיו יש לי תיק כזה, הכל תקין. מי רוצה חץ לראש? או רימון לגבה? שתומי, אתה רוצה רימון לגבה? אתה יודע שאם אתה תעשה לי משהו אז תתקף בך כל המשחק. אל תדאג, אני עוד זוכר את הדריסה לבן, זה לא נשכח. זה יבוא לו. אוי, איזה ריקשי, אתה תאמין לי. אבל הוא ברגע שהכי לא מצפה לו. מנטי וסט לבל 2. היידה. הפלת או הרמת? תעיפו סימונים חוץ מבוינגי. הופה. אקם. מה עם איזה תיק? About the bag. What about the bag? אני יודע מה רצית להשאיר. What about us? What about me? לא. זה סמרת עיני על העולם. הייתם על זה? הייתי באירוויזיון. ניצחתי. כן? פעמיים. לא נטע ניצחה, זה אתה ניצחת? לא, הייתי לפניה, יומיים לפניה. הייתה לפניה. וואה. נגד מי היית? נגד איראן. לקחתם את הווסט?
לא, אני הרמתי עכשיו אחד אחר. אז אני אלך לקח אותו. איך תיקח אותו, חרא? סתום טפה, סתום. אני הרמתי כפול 6 במקום. מי היה בצ'רץ'? Take me to church. אנחנו באי גול, וואו. אנחנו באי גול. בוינגי, איך נפצעת? איך לעזאזל נפצעת? טוב. לא משנה, אני מצאתי בו וסטרמה 2. בסימון שלי יש וסטרמה 2 וכסדה לבל 2. יש לי גם פה כסדה רמה 2, אבל... תפסיק לעוף, תפסיק לעוף עלינו, חביבי. לא פה... אופה, אופה. הרבה אנשים באים לפה. אופה, אופה. מהשוטינג? באים מכיוון 240. כן, מהשוטינג. כן, שומע את זה. טוב, נו. אין לי AR, אני צריך AR. שקט, שקט, שקט. יש לכם AR ספר? יש לי AR, לא ספר. סתם, שקר לך, סתם. טוב, תעשו ריגרופ. איפה הם? אני מצאתי AR. יש אחד שהגיע לפה כבר. אוקיי, אני רואה אחד רחוק. רץ, אני נותן בו. פגעתי בו עם קאר. איפה? מה הכיוון שלהם? הוא הולך לכיוון... הוא נעלם לי. לא! מה קרה? כן, אבל אין לו וסט, אני לא יודע איך הוא לומד, גם אני הבאתי בו אחת. עם AKM. יש לכם כיוון שלהם משהו? 210. יעני, בצד השני שלנו? כן, כן, צד שני. נסתכל במינימפ, איפה אני מסתכל ואתה תבין. אתה צהוב? כן, אני לידך. רואה? איפה אני מסתכל? אין לי זווית, אבל כל כך אני לא יעיל פה. אני מתקרב... אופה, הם עוברים לבניין עם הגג הירוק. אחד עבר. אני עולה לצ'רץ'. איזה בניין עם הגג הירוק? פה לידי או הרחוק שלהם? לא, רחוק. מה שבין עולה ללכת. הנה, אני רואה אחד, שקט. איש, הוא עושה לוטינג. שלומי, תיזהר כי יש עוד אחד באזור שלנו. אני מקווה שהם לא יבואו, שנייה רגע. לא, אל תלך. טוב, בוינגי, אתה רואה את הבחור? כן. יש עליו שתי פגיעות. אתה יכול לעזור לי לתת בו? אני מנסה. הוא כל פעם מסתתר. אתה תקיד אותי? הופה. יש להם משתי. מחוץ לפח שלי. אוי, יש פה מישהו מתחתיי. יש פה מישהו אצלנו. אצלי. אני לא יכול לעזור לך, חביבי. וואי, כוס עמק. מת אחד. איזה זין. יש אחד מתחתיי. בונגי, יש לך זווית עליי? הוא עולה אליי. אין לי. טוב, אני... אין, זה לא יעזור לך.
יכול לעבוד מחר. קפצתי למטה. בואינגי, תן לו, טמבו. אם אתה רואה אותו. לא, לא, הוא בא, זהו, הוא בא מאחוריי. טוב, תהיה בשקט. טוב. טוב שתהיה. חייב הילינג. יש להם שטיק. יש שם הילינג? לא. בנדג'ס, פיינקילר, משהו. אני יכול להביא לך... צריך מדקיט דקה? יש לי עוד שלוש בנדג'ס. שם אותם עכשיו. בא לך רדות? זה הכוון הכי טובה במשחק. כן, אני אשמח לכוונות. יש לי רק את הכפול 6 ששמתי אותה על ה... אני אביא לך רדות. סנייפר. לא כך. אתה צריך 5.56. אתה צריך? אני לא. אני צריך 7.62 קצת. כך. טוב, אז ככה, יש פה סקארל עם 90 כדורים שרוצה. יש לי גם סקארל. יש לי M4. Extended mag. Extended אני צריך. אני חייב Extended, גם לסנייפר וגם ל-AKM. ל-M4. אוי, נשאיר את ה... מה? כך. אתה לא לוקח את הכדור. SMG. אתה ראינו פה בהכל? כן. בואו לכיוון איסט. יש רכב פה? לא ראינו בהכל. לא, הם היו בצד שני. לא, זה הם לא הספיקו. מה קרה? לא יודע, מוכר, קם בפאניקה, עכשיו מוכר גם שפטרות, אופליין. יש פה עוד M16, 56. אני כבר אין לי מקום, אני עם יותר מ-300 כדורים. יש לי מישהו תיק רמה 2? לא, יש לי רק אחד. וגם אני. יש פה מלא 7.62. אחי, הם היו פה בהכל. לא, הם לא היו.
762 אין לי מה לעשות איתם. כאילו, יש לי אבל אני לא צריך יותר, כמו שיש. תיקלה ושתיים אני צריך. אנטי 90 כדורים. יש פה 90 כדורים של 9 מילימטר. היה שם עוד משהו מעניין? AKM ואוזי. יש פה עוד 762. יש לי פה, יש לי אקסטדי קוויק דרו להביא לך. יש. אין לי איך להרים את זה, סליחה. קיצור, זה בבניין. חזרתי. זה בבניין פה, בסימון. קומה למעלה, יש לך את האקסטנדד. שלומי, בוא אליי. לא, שלומי, קח 556. אין לי מקום, אז רגע. תעיף מה שאתה לא צריך, תעשה חישובים. אני גם, אין לי, יש לי בנדג'ס אחד, שתי אנרג'י, רימון אחד וכדורים. זהו, אין לי שום דבר מעבר לזה. אני חייב. למעלה, קומה למעלה, צד... הופה, יש כדור, יש יריות לידי. אני רץ לכיוון הלא נכון של העיגול. סמק. רכב מגיע. איפה? עליי. פה מספר טלפון, תתקשרו. נכון, ראיתי את זה גם. ראית? זה היה 054, לא? 59. 059 זה, מה זה? לא שלנו. זה כן שלנו, בטח שכן. יאללה, לוקחים רכבים נראה לי וניסע. אני חייב תיק נורמלי, יאללה. גם אני אחי. בואו נלך לפה. אני ככה, מבחינת אילינג, אני מד קיט, פרסט אייד, 3 בנדג'ים ו6 אנרג'י דרינק. אחי, אני עם בנדג'ס 1 ו2 אנרג'י, זהו. אין לי כלום וגם אין לי מקום, גם אם אני עכשיו מוצא משהו, אין לי איך להרים אותו. כן, כנ"ל, בגלל שאין לי תיקים. לא שמתי לב על הגופה שלהם לגבי תיק, איזה ולסה. לא, לבל אחד. איפה הלכתם רחוק? אתם עולים למעלה הסרטנים ואני רץ לכיוון אחר? אנחנו אשמים שאתה... זה... לא משנה, כנסו לעיגול, כנסו לעיגול, והכל טוב. אל תשכחו מהדסי הכתומה שהייתה פה. בוא נתקרב אחד לשני. אני חייב למצוא תיק או משהו. אתה רוצה לעבור פה בדבר הזה, הקטן? כן, נראה סגור. תבדקו, יש שם עצים ליד. כזה, כמו שמדורה, כמו שיש בסברני. בסטולבר, סליחה. שם אתם תמצאו את הלוט, לא ב... יש פה קסדה רמה 2 ופרסטייל, יש לך למישהו מקום להרים? לא. בעצם, דרגתי לך את הכדורים, אז אני יכול להרים... כן, הרמתי. פרסטייל אחד אני יכול להרים. מה זה לא הגיוני, אני לא אגיע לאלף קילים בקצב הזה. מה יהיה? כמה חסך הפספסון? הפספסון חביבי. יותר ממני כי אתה משחק יותר ממני. 70.
sorry. תיק לבל אחד, לא רלוונטי. אוף, למה אין פה דברים רלוונטיים? אני לא מבין את זה, איתי, אי אפשר להחליף את ה-FPS? אני רואה אנשים. value לא תוך כדי, כאילו תוך כדי סטרים, חייב לעצור את זה. אפשר להחליף מה? לא שמעתי. את ה-FPS של הסטרים תוך כדי סטרים? איי, איזה פספוס. וואי, זה היה כל כך קרוב. אני לא יודע. FPS? מה זה להחליף? כן. פה אני צריך לעצור את זה ואז זה מבאס לי. אתם רואים את האנשים? אני... 60 בית לא. כתום, הכי קרוב אליי. הכי קרוב אלינו, כאילו. אתה עם השתיק, דקל? לא. הבית בצד ימין או מולכם? בית בצד ימין. הרי שהם... הם בקומה למעלה, ראיתי עכשיו אחד. אני מושך תשומת לב פה בריצה שלי. צריך להסתכל גם לפה, שאף אחד לא יבוא מאחורי. תכוונת. טוב, העיגול מגיע. אין לך כוונת איתי? לא. טוב, אז תחפה עלינו, תראה שאף אחד לא בא מאחורה כי העיגול נסגר עכשיו. הם עדיין שם בבית. לאן הם מסתכלים? אני לא רואה אותם. הם לא מסתכלים, הם מסתובבים שם. הם כנראה לא יודעים איפה הריתי. הריתי כולה שני כדורים. אני לא יודע אם לקחת סיכון ולהמשיך ל... לא יודע, הנה עכשיו סגרת הדלת, אתה יכול נראה לי להמשיך. הם יורים עליי. תדעו שאהבתי אתכם. סתם. אל ת... אל ת... אל תתן לי. לא, לא, אתה צריך לבוא אלינו. סמיק. בואו מימין, בואו מימין. הם גם ככה צריכים לצאת. עוד רגע. כן, בואו נחכה להם למעלה, אז בואו. אבל שלומי רחוק. דרך כל מה שאתם צריכים, אל תדאג. איתה, אם אתה רואה אותם יצאים, תגיד לי. אני עם כפו 6, אני יכול לתפוס אותם. יש פה יצאים. כבר 15 נשארו. הנה, הם יצאו. אחד פתח דלת למעלה. לא, לא, אחד יצא. לא יודעים שאני פה לדעתי. יש אחד שמתקרב אליי. אחד שעלה להר למעלה אני רואה. שלומי, יש אחד שממש קרוב אליי, מתחת לגבעה. נוק, נוק. שלומי, מי שירית עליו זה נוק. איפה מישהו מתקרב אליך, אחי? הוא מתחת לגבעה שלי. אני לא רואה בן אדם לידך. יש אחד זוחל שם, אחד בנוק בעץ. כל הנוקים אנחנו יודעים, אחד בנוק, אחד באמצע השדה. מת, הוא בנוק. לא, לא, אל תוריד את הנוקים, שנדע מה קורה. רגע, אני נותן... הנה, ראיתי בן אדם, הנה, הנה, מאחוריכם, מאחוריכם בנקים, מאחוריכם בעץ. הנה, אני רואה. מת, מת, מת. כולם מתו? כן, כן, שלוש קילס. הלוט הכי זריז שלכם כי העיגון מצטמצם. לא, לא, אין זמן. לא, לא, אבל אנחנו קרובים. הילינג, שיט, אנחנו חייבים הילינג. אנחנו צריכים, יש לי להביא לכם דברים.
אני צריך תיק, קודם כל. כן, תיק והילינג. אני אגיד לך לקבל חיים. מה, למה לא עצרת באו? עצרתי פה אצל האוץ שהיה זה. הנה זה. תיק לב2. יש פה... זהו. אני לא לוקח על כלום. שלומי, זריז. קח הילינג, יש שם תיק. אני יודע, זה מה שאני עושה. פואנגי. לקחתי תיק כבר. יאללה. העיגול הולך להיות קשה, הוא קשה, הוא קשה. וואו וואו וואו, ממש קשה. יאללה, אני לא שורד את זה אחי. כוס עמק, אוף. אני לא שורד את זה. יש לך מטקיט. אני מת עכשיו. איפה אני אשים מטקיט עכשיו? עכשיו תשים מטקיט. אני אשים מטקיט זה... אין, אני מת. ויש אנשים בדיוק עכשיו בעיגול. איזה פסה, אוף, עם עלות המסע. מה קרה, מתי העיגול מוריד כל כך הרבה? מהפאץ' החדש, חביבי. מה זה מהפאץ' החדש? הוא מזיין את החיים. אני לא מגיע גם. אני מת, אני בלובי. לא, תמתין, מה, תסתכל עליי, מה קרה? מה אסתכל עליי? מה אסתכל עליך? שתמות? יש לך מת כיתה אחת. לא, ואם אני לא אמות. יש שתי פרסטדים. אבל יש אנשים שבדיוק על העיגול, הם ראו אותי מת. מחכים. אין, אני מגיע לעיגול. הגעתי לעיגול. אתה יכול להציל אותי? איפה אתה? אני תיכנס לעיגול אולי. כן, כן, אני נכנס. זריז 40 שניות. אני לא מגיע לך. אולי, אולי, שי. אתה מגיע. איי, איי. איזה מגזים, זה כמה... זה יש לך? מה אתה עושה לו לוט? לך לעיגול. יאללה, אתה יכול לעשות את זה כולה 10. 9, הנה, מצד ימין שלך. ראיתי. תוריד אותו לבד. תוריד אותו, הוא יושב שם בקופסה בכלל. ריקיל, את זה כולה 10. שיט. 9, הנה, מצד ימין שלך. ראיתי. רואיד אותו לבד. רואיד אותו, הוא יושב שם. איפה הוא לא מת? רימון. איפה רימון, אני אכנס לעיגול? איפה הוא לא מת? איזה... לא, לא עשית לילות. איפה רימון, אני אכנס לעיגול? מה אתה עושה? בום, הוא מת. אם היה לי כמה יותר נורמלי, זה תמזן אותו ראש. בגלל זה שאלתי, למה לא עשית לי לוט? לא ראיתי איפה נהרגת, אחי. הייתי במרתון לערוף משם. איזה זין זה למות מהעיגול כוסמק. יאללה. איתי, אמרנו שאין יותר שיעורים עם אמן האשליות, נכון? לא, אין יותר שיעורים עם אמן האשליות. אז אני יכול להגיש את ימי שני למשמרות. חיובי. לא, אבל יש את חיו. תעבוד בוקר, מה הבעיה? עד 4, ואז ישר לחיו. ואין לי אוטו, כמר בלימודים. זה בעיה אחרת. רק תאו נאסוף אותך ב-4, מה הבעיה? בני, אסוף אותך אולי. אהבתי שאתה מנדב אותו. הוא הכי קרוב. תכלס כן. דבר, תראה, מה הבעיה?
האמת שלא היה, זה מקסימום, אם לא תסתדר וזה, אני אבוא, מה אתה... אולי אנחנו הולכים. איזה קו ישר. פחות, נתחיל עם קוני כבר פה. יאללה, מיליטרי. עד למיליטרי? טוב, נו. האמת ששורדתי משהו עם דאבל ברל קודם בדיוק באדום הזה. צריך לצאת פה. כן, משהו כזה. אני בעיקרון, השיטה שלי זה להסתכל בדיוק על הכנפיים של המטוס, ואיך שאני... איך שהסימון מגיע, אני יוצא. הולכים לבתים או לדברים האדומים? לבתים. מה מצבנו פה? וואי וואי וואי. 3, 6, 8. נראה לי אנחנו נוחתים לפניהם. אוף, וכולם הולכים לאדום לאיפה שאני רציתי. רציתי לאכול באדום. יאללה בנגי, אתה נוחת ראשון על הגג? טוב מאוד. אני נכנס לך למטה. נו. תהיה איתנו. That's what she said. אני נכנס, אני נוחת על הבית השני. שיהיה מסוכן אחי, שלא יציינו אותך. אתה למעלה, כן איתי? פשוט תיקי רמה 3 פה אצלי. שקט. איתה למטה. שקט. טוב. טוב. דקל אדם חסל. שקט. כולה שד גם מסריח. איתי, בוא, יש פה תיק רמה 3 באחד החדרים בו. מה לקחת? שרו להיות 6 יריות. לא, פשוט משהו. אני חייב לעלות הגג. נסרימון. מה, איפה כל הנשקים פה? קוסמק. אוה. בוא אליי, למעלה בדקת את החדרים? אתה היית שם, לא? לא. אתה לא היית בקומה למעלה? הייתי בגג. לא, קצת זמן. אוי, בא לי מצד שני. אוי. איתה הוא למטה.
היית אפילו לא פרסה. כן, אני לא... היית חבר טוב. כ-8X, אין לי מה לעשות. יש אצלי בגופה 6X.